הפרח שלי, כתבה ריקי זקן. יש פרח אדום, יש פרח סגול, ויש אותך, ואותך אוהב מכל. יש פרח חצב, יש פרח קרנית, ויש אותך, ואותך אוהב תמיד. יש את אמנון ותמר, יש את סיגלית, ויש אותך, הפרח המיוחד שלי. יש הרבה פרחים בטבע, ביניהם עפים הרבה פרפרים. יש הרבה טבע, ובטבע הרבה פרחים. רק פרח אחד, רק שלי, משלי. אתה הוא הפרח שלי.